מה שאני רוצה להראות לכם כרגע זה סוללה משודרגת של מנוף. בתוך הסוללות עצמם יש סוללות כאלה של ניקל מטל. אנחנו מחליפים אותם לסוללות ליתיום, שהקיבול שלהם 3,000 מילי. יחד עם זה מגיע לנו מתן לרכב שהוא מ-24 או 12 וולט. אנחנו, מה שאנחנו עושים פה, אנחנו יוצרים פה קונקטור, והמתן עצמו מהמצית הוא מתחבר ישירות לפה בצורה כזאת. כל חבילה כזאת יחד עם המתן עולה בסביבות 590 שקל.